איכה ישבה בדד העיר רבתי עם, הייתה כאלמנה, רבתי בגויים, שרתי במדינות, הייתה למס, בכה תבכה בלילה ודמעתה על לחיה, אלא מנחם מכל אוהביה, כל רעיה בגדו בה, היו לה לאויבים. גלתה יהודה מעוני ומרוב עבודה, היא ישבה בגויים, לא מצאה מנוח, כל רודפיה השיגוה בין המצרים. דרכי ציון אבלות, מבלי בהם מועד, כל שעריה שוממין, כהניה נאנחים, בתולותיה נוגות והיא מרלם. היו צריה לראש אויביה שלו, כי אדוני הוגה על רוב פשעיה, עוללי הלכו שבי לפני צר. ויצא מבת ציון כל הדרם, היו שריה כאיילים, לא מצאו מרעב, וילכו ולא כוח לפני רודף. זכרה ירושלים ימי עונייה, ומרודיה כל מחמודיה, אשר היו ממקדם בנפול עמה ויצר, ואין עוזר לה, ראו הצרים שחקו על משבטיה. חטא חטא ירושלים, על כן לנידייתה, כל מכבדיה הזילוה, כי ראו ערוותה, גם הנה אין חוותה שובחור, תומתה ושוליה, לא זכרה חריתה, ותרת פלאים, אין מנחם לה. ראה אדוני את עוני, כי הגדיל אויב, ידו פרס צר על כל מחמדיה, כי ראתה גויים באו מקדשה, אשר ציווית, לא יבואו בקהל לך. כל עמה נאנחים, מבקשים לחם, נתנו מחמדיהם, באוכל להשיב נפש. ראה אדוני ואבית, כי הייתי זוללם. לא עליכם כל עוברי דרך, הביטו רואים יש מחוב כמחובים. אשר עולה לי, אשר הוגה אדוני ביום חרון אפו, ממרום שלח אש בעצמותי וירדנה, פרס רשת לרגלי, השיבני אחור, נתנני שוממה כל היום דבר. נסקד עול פשעי בידו, יסתרגו עלו על צווארי, הכשיל כוחי נתנני אדוני, בידי לא אוכל קום. סילה כל אבירי אדוני בקרבי, קרא עלי מועד לשבור בחורי, גם דרך אדוני לבטולת בת יהודה. על אלה אני בוכייה, עיני עיני יורדה המים, כי רחק ממני מנחם משיב נפשי, היו בני שוממים כי גבר אויב. פרסה ציון בידיה, אין מנחם לה, ציווה אדוני ליעקב סביבה וצריו,
הייתה ירושלים לנידה ביניהם. צדיק הוא אדוני, כפי הוא מריתי, שמעו נא כל העמים, וראו מחובי, בתולותי ובחורי הלכו בשבי. קראתי למאהבי, הם מרימוני, כהני וזקני בעיר גבעו, כי ביקשו אוכל לעמו וישיבו את נפשם. ראה אדוני כי צר לי, מעי חומר מרו, נפח ליבי בקרבי כי מרום הריתי. מחוץ שקלה חרב, בבית כמוות, שמעו כי נאנח אני, אין מנחם לי. כל אויבי שמעו רעתי ששו, כי אתה עשית הבאת היום קראת, ויהיו חמוני. תבוא כל רעתם לפניך, ועולה למו כאשר עוללת לי על כל פשעי, כי רבות אנחותי וליבי דווי. פרק ב' איכה יעיב באפו אדוני את בציון, השליך משמיים ארץ תפארת ישראל, ולא זכר אדום רגליו ביום אפום. בילה אדוני ולא חמל את כל נאות יעקב, הרס בעברתו מבצרי בת יהודה, הגיע לארץ חילל ממלכה ושריה. גדע בוחור יאף כל קרן ישראל, השיב אחור ימינו מפני אויב, ויבער ביעקב כאש להבה אחלה סביב. דרך קשתו כאויב, ניצב ימינו כצר, ויהרו כל מחמדי עין, באוהל בציון שפך כאש חמתו. היה אדוני כאויב, בילה ישראל, בילה כל ארמנותיה, שיחת מבצרה. וירב בבת יהודה תעניה ועניה, ויחמוס כגן סוכו, שיחת מועדו, שיקח אדוני בציון מועד ושבת. וינעץ בזעם אפו מלך וכהן, זנח אדוני מזבחו, ניער מקדשו, הסגיר ביד אויב חומות ארמנותיה. כל נתנו בבית אדוני כיום מועד, חשב אדוני להשחית חומת בציון, נטע קו לו השיב ידו מבליה, ויאבל חיל וחומה יחדיו ומללו. טבעו בארץ שעריה, איבד ושיבר בריחיה, מלכה ושריה בגויים, אין תורה גם נביאיה לא מצאו חזון מאדוני. ישבו לארץ ידמו זקני בציון, אלו עפר על ראשם חגרו סכים, הורידו לארץ ראשם בתולות ירושלים. כלו בדמעות עיני, חומרמרו מעי, נשפך לארץ כבדי על שבר בת עמי. בעטף עולל ויונק ברחובות קריים, לאמותם יאמרו איה דגן ויין, בהתעטפם כחלל ברחובות עיר,
והשתפך נפשם אל חיק אמותם. מה עידך מה דמלך הבת ירושלים, מה אשווה לך ונחמך בתולת בת ציון, כי גדול קיים שברך מי ירפא לך. נביאייך חזו לך שב ותפל, ולא גילו על עוונך להשיב שבותך, ויחזו לך מסעות שב ומדוחים. ספקו עלייך כפיים כל עוברי דרך, שרקו ויניעו ראשם על בת ירושלים. הזאת העיר שיאמרו כלילת יופי, מסוש לכל הארץ. פצו עלייך פיהם כל אויבייך, שרקו ויחרקו שן, אמרו בלענו. אך זה היום שקיווינו, מצאנו ראינו. עשה אדוני אשר זמם, ביצע אמרתו אשר ציווה ממקדם. הרס ולא חמל, וישמח עלייך אויב, הרים קרן לצרייך. צעק ליבם אל אדוני, חומת בת ציון, הורידי חנך על דמעה יומם ולילה. אל תתני פוגעת לך, אל תדום בת עינך. קומי רוני ולילה לראש האשמורות, שפחי חמיים לבך, נוכח בני אדוני. שאי אליו כפייך על נפש עולליך, העטופים ברעב בראש כל חוצות. ראה אדוני והבית למי עוללת כה, אם תאכל ננשים פריים עוללי טיפוחים, אם יהרג במקדש אדוני כהן ונביא. שכבו לארץ חוצות נער וזקן, בתולותי ובחורי נפלו וחרב. הרקת ביום הפך, טבחת לא חמלת. תקרחי יום מועד מגורי מסביב, ולא היה ביום אף אדוני פליט ושריד, אשר טיפחתי וריביתי אויבי חילם. פרק ג' אני הגבר ראה עוני בשבט עברתו, אותי נהג ויולך חושך ולא אור, אך בי ישוב יהפוך ידו כל היום. בילה ושרי ועורי שיבר עצמותי, בנעלי ויקף ראש ותלאה, במחשקים הושיבני כמתי עולם. גדר בעדי ולא אצא, הכבית נחושתי, גם כי אזעק ואשבע, סתם תפילתי, גדר דרכי בגזית, נתיבותי עיבם. דוב עורב הוא לי ארי במסתרים, דרכי שורר ויפשחני, שמני שומם. דרך קשתו ויציבני, כמטרה לחץ, הביא בחיליותי בני אשפתו, הייתי שחוק לכל עמי, נגינתם כל היום. השביעני במרורים, הרווני לענה, ויגרש בחצץ שיני, הכפישני באפר, ותזנח משלום נפשי, נשיתי טובה ואומר, עבד נצחי ותאכלתי מאדוני, זכור עוני ומרודי לענה וראש,
זכור תזכור ותשוח עליי נפשי, זאת אשיב אל ליבי על כן אוכיל. חסדי אדוני כי לא תאמנו, כי לא חלו רחמיו, חדשים לבקרים רבה אמונתך. חלקי אדוני אמרה נפשי על כן אוכילו. טוב אדוני לקובב לנפש תדרשנו, טוב ויחיל ודומם לתשועת אדוני, טוב לגבר כי יישא עול בנעוריו, ישב בדד וידום, כי נטל עליו ייתן באפר פיהו, אולי יש תקווה. ייתן למכה ולחי, יסבע בחרפה, כי לא יזנח לעולם אדוני, כי אם הוגה וריחם כרוב חסדיו, כי לא עינה מליבו ויגה בני איש. לדכא תחת רגליו כל אסירי ארץ, להטות משפט גבר נגד פני עליון, לעוות אדם בריבו אדוני לא ראה. מי זה אמר ותהי אדוני לא ציווה, מפי עליון לא תצא הרעות והטוב, מה יתאונן אדם החי גבר על חטאיו. נחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה עד אדוני, נישא לבבנו אל כפיים אל אל בשמיים. נחנו פשענו ומרינו, אתה לא סלחת, סקות ואפה תרדפנו, ערקת לא חמלת, סקות וענן לך מעבור תפילה, שחי ומאוס תשימנו בקרב העמים, פצו עלינו פיהם כל אויבינו, פחד ופחד היה לנו, השט והשבר, פלגי מים תרדעני על שבר בת עמי, עיני נגרע ולא תדמם מעין הפוגות, עד ישקיף וירא אדוני משמיים, עיני עוללה לנפשי מכל בנות עירי. צוצדוני כציפור אויבי חינם, צמתו בבור חיי וידו אבן בי, צפו מים על ראשי אמרתי נגזרתי. קראתי שמך אדוני מבור תחתיות, קולי שמעת אל תעלם אוזנך, לרווחתי לשבתי קרבת ביום אקרא אקה, אמרת אל תירא. רבת אדוני ריבי נפשי, גאלת חיי, ראית אדוני עבדתי, שפת משפטי, ראית כל נקמתם, כל מחשבותם לי. שמעת חרפתם אדוני, כל מחשבותם עלי, שפתי כמי והגיונם עלי כל היום, שפתה וקימתם הביטה, אני מנגינתם. תשיב להם גמול אדוני, כמעשה ידיהם, תיתן להם מגינת לב, תעלתך להם, תרדוף באב ותשמידם מתחת שמי אדוני. פרק ד' איך היו עם זהב, ישנה הכתם הטוב, תשתפך נבני קודש בראש כל חוצות, בני ציון היקרים המסולאים בפז, איך נחשבו לנבלי חרס
מעשה ידי יוצר. גם תנים חלצו שד, הניקו גוריהן, בטעמי לאכזר כיעני במדבר. דבק לשון יונק אל חיקו בצמא, עוללים שאלו לחם, פורסן לאם. האוכלים למעדנים נשם ובחוצות, האמונים על אתולה חיבקו אשפתות. ויגדל עוון בתעמים מחטאת סדום, ההפוכה כמו רגע ולא חלובה ידיים. זקו נזיריה משלג, צחו מחלב, אדמו עצם מפנינים, ספיר גזרתם. חשך משחור תורם, לא ניכרו בחוצות, צפד אורם על עצמם, יבש היה חעת. טובים היו חללי חרב וחללי רעב, שהם יזובו מדוקרים מתנובות שדי. ידי נשים רחמניות בישלו ילדיהן, היו לברות למו בשבר בת עמי. כילה אדוני את חמתו, שפך חרון אפו, ויצאת אש בציון ותאכל יסודותיה. לא האמינו מלכי ארץ וכל יושבי תבל, כי יבוא צר ואויב בשערי ירושלים. מחטות נביאיה, עוונות כהניה, השופכים בקרבה דם צדיקים, נעו עברים בחוצות, נגואלו בדם, בלא יוכלו יגעו בלבושיהם. סורו תמא קראו למו, סורו סורו אל תיגעו, כי נצו גם נעו, אמרו וגויים לא יוסיפו לגור. פני אדוני חילקם, לא יוסיף להביטם, פני כהנים לא נשאו, וזקנים לא חננו, עודנו תכלנה עינינו, אל עזרתנו הבל, בציפייתנו ציפינו אל גוי, לא יושיע. צדו צעדנו מלכת ברחובותינו, קרב קיצנו מלאו ימינו, קיבה קיצנו. קלים היו רודפנו מנשרי שמיים, עלי הרים דלקונו, במדבר ערבו לנו. רוח אפנו משיח אדוני נלכד בשחיתותם, אשר אמרנו בצילו נחיה בגויים. סיסי ושמחי בת אדום יושבת בארץ עוץ, גם עלייך תעבור כוס, תשקרי ותתערי. תם עוונך בציון, לא יוסיף לעגלותך, פקד עוונך בד אדום, גילה על חטאותייך. פרק ה. זכור אדוני מהיה לנו, הביטה וראית חרפתנו, נחלתנו נפחה לזרים, בתנו לנוכרים, יתומים היינו אין אב, אמותינו כאלמנות, ממנו בכסף שתינו, עצנו במחיר יבואו. על צווארנו נרדפנו, יגענו ולא הונח לנו, מצרים נתנו יד, אשור לסבוע לכם. אבותינו חטאו ואינם, ואנחנו אבונותיהם סבלנו.
עבדים משלובנו, פורק אין מידם, בנפשנו נביא לחמנו מפני חרב המדבר. עורנו כתנור נכברו מפני זלעפות רעב, נשים בציון עינו, בתולות בערי יהודה. שרים בידם נטלו, פני זקנים לא נהדרו, בחורים תחון נשאו, ונערים בעת כשלו. זקנים משער שבתו, בחורים מנגינתם, שבת מסוס ליבנו, נהפך לאבל מחולנו. נפלה עטרת ראשנו, אוי נא לנו כי חטאנו, על זה היה דווה ליבנו, על אלה חשכו עינינו. על הר ציון ששמם, שועלים הלכו בו, אתה אדוני לעולם תשב, כי שכה לדור ודור. למה לנצח תשכחנו, תעזבנו לאורך ימים, השיבנו אדוני אליך, ונשובה, חדש ימינו כקדם. כי מאוס מאסתנו, קצפת עלינו עד מאוד, השיבנו אדוני אליך, ונשובה, חדש ימינו כקדם. השיבנו אדוני אליך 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 ונשובה.